הדור הזה לא מסופק מכלום. מה שלא תיתן לו לא מסופק. אף פעם לא מספיק להם מה שהם מקבלים. אף פעם לא מספיק להם מה שנותנים להם, או מה שיש להם בחיים. תיתן לו חיבוק, ירצה שתיים. תיתן לו מתנה, ירצה כפליים. הכל הם רוצים, לא מסתפקים. ובסוף, מסוכנים. לכן אומר התלמיד הבן איש חי פה, אומר, אדם לא מסופק, תיזהר ממנו. מסוכן. לכן כשאתה רואה בן אדם ואתה בוחן אותה, למי להתקרב למי לא, תמיד תבחן. האדם הזה מסופק בחלקו? הוא תמיד רוצה מה שאין לו? יש לו עכשיו אותו, הוא רוצה אותו אחר? יש לו עכשיו בית, הוא רוצה בית אחר? יש גבר, יש לו אישה טובה, הוא לא מסתפק בה. הוא תמיד מחפש משהו אחרת חוץ ממנה, או משהו שונה שאין לה. אתם יודעים למי הוא הכי מסוכן? הוא מסוכן לאישה שלו. הוא יבגוד בה, הוא ירמוס אותה, הוא יקלל אותה, הוא ימציא עליה, הוא יהרוס לה את החיים. אבל בעצם למי הוא הרס? יוזכר גם שמו. הוא הרס לעצמו. יש לך חלק? תסתפק בו. יש לך ילדים? תגיד תודה שיש לך אותם. יש לך אישה? תגיד תודה שקיבלת אותה. אם היא אישה רעה, משהו אחר. לא אמרתי לך תסתפק באישה רעה. אבל אם יש לך אישה שמבינה אותך, טובה איתך, טוב לך איתך, כיף לך איתך, טעים לה איתך, טעימה לך, טובה לך, הכל לך. מה אתה מחפש עוד בחוץ? אתה לא מסתפק בה? אתה עוד מלכלך עליה כי אתה רוצה להצדיק את התאווה שלך? בסוף אתה תהיה התאוותן והמתואב הכי גדול בעולם. כל דבר בחיים. תסתפקו במה שיש לכם. אחרת, תאבדו. להגיד תודה. אחרת, תאבדו. מי שאינו אומר תודה על מה שקיים, יבקש את מה שנאבד לו מן העולם. לא אמרת תודה על מה שיש לך? לא אמרת תודה. בסך הכל להגיד תודה על מה שכבר קיבלת. אתה עוד תתחנן לקבל את מה שהיה לך בחזרה. בסך הכל אמרתי לך, תתחנן לקבל. יש לך, רק תגיד תודה. מסתפק! לא מסתפק. הדור הזה לא מסופק מכלום. מה שלא תיתן לו לא מסופק. למה את לא מסתפק במה שיש לך? את עכשיו העדת בפניי שהוא לא בוגד בך, שהוא נאמן לך. אבא טוב לילדים שלך. לא קמצן, לא דן החסכן, נותן לך, פנק אותך, אוהב אותך. מה עוד את רוצה? מה עוד את רוצה? לא, את יודע, מה שאישה הכל... לא מסתפקת במה שיש לה. לא מסתפקת. היא לא מסתפקת במה שהשם נתן לה. ובגלל זה היא מאמללת אותו, היא מטרפת אותו, היא מוציאה אותו מדעתו, היא פוגעת בו, היא רומסת אותו, היא תמיד חושבת שבצד השני שם יש יותר טוב מה שיש לה. אתה יודע מה העתיד של דבר כזה להיגמר? תמיד שהיא תוציא לגנה את בעלה. ובסוף, היא תהיה המגונה הכי גדולה. כי היא פספסה את הכי טוב שיש לה. כי היא לא הסתפקה בחלק שלה. אתה עובד במקום טוב. אוהבים אותך, מפרגנים לך, נותנים לך, עושים לך, דואגים לך. הכל לך. מה אכפת לך מה אחרים מרוויחים? מה אכפת לך מי מקבל יותר ממך? מה אכפת לך מי כמה למה? מה תמיד אתה מחטט? מה תמיד אתה מחרטט? מה תמיד אתה מחפש לחרבט? למה אתה לא מסתפק? אתה לא מסתפק? אחד כמוך מסוכן, אתה עתיד עוד ללכלך. אבל בסוף די מי יישאר מלוכלך? אתה שלא הסתפקת. הוצאת לגנאי ואתה המגונה הכי גדול בעולם. יש אנשים שיש להם הכל. עבודה טובה, אישה טובה, ילדים טובים, חברים טובים. הכל טוב, לא מסופק. תמיד מחפש יותר, תמיד מחפש עוד. ותמיד, החלק שלי לא מספיק לי. אומרים, תמאס בו. אתה רוצה לדעת ממי לברוח? ברח מכאלה. מאס? למי שלא שמח בחלק שלו.